הסיפור שלי. הסיפור שלי הוא אותנטי, הוא מקצועי, הוא שנון, הוא צבעוני, הוא מלא תעוזה. בכל פרק נספר את הסיפור שלנו וננהל שיחה על שפע, על שלווה, על עושר, על מחירות, על נטוורקינג, על השקעות, על כסף, על אהבה. הסיפור שלי מסופר דרך האנשים שאני פוגש. אוקיי, הסיפור שלי, פרק 2. וואו. היום אני מארח את בר קוזלובסקי. יפה, יפה. תודה. אני יודע להגיד, להיית נכון שמות משפחה. שתבין, אני לפעמים קורא שם משפחה, ואני צריך להיית את זה בשיחת הטלפון מיד. לפני שישבנו פה, אז אמרתי, לספר את הסיפור שלי דרך אנשים אחרים. וזה באמת ככה, כי את בר פגשתי 3 דקות לפני שהזמנתי אותה לפודקאסט. הייתי במיטאפ, הלכתי למיטאפ כי אני קצת רוצה להתערבב בעולם ההשקעות, אני עובד בעולם ההשקעות, להכיר את האנשים. אז הלכתי למיטאפ, כי אני מבין שככה צריך לעשות את החיבורים האלה. לגמרי. ועשו שם פאנל, היה קודם רענן כהן, נכון? ואז עשו פאנל, וישבו עוד 4-5 נציגים בפאנל הזה, וכל אחד דיבר, ואנשים דיברו שם דברים מקצועיים, כאילו, זה בסדר, זה לעניין. אבל בר אמרה שם איזשהו משהו שוואו, בום, הדליק אצלי הבזק, ושתביני, יש לי רשימה של מוזמנים, וואלה. ופתאום באותה שנייה אמרתי, טוב, אני חייב להזמין את בר, גם לא ידעתי שקוראים לך בר, לא זכרתי בכלל מי, אבל אמרתי, שהצעת לי גם לא הייתי איך קוראים לך, זה כן. בסדר. אמרתי, טוב, אני חייב להזמין אותה, באנו, חיכיתי, דיברתי עם מישהו, ובאותה שנייה, אחר כך דיברתי איתך, ואת אמרת שמה, אמרת את זה ככה. וזה אני יודע מה שהדליק אותי, אמרת, אני התחלתי עם זאת שסדרה לי את העבודה הזאת, כי אמרת לאנשים, חבר'ה, כאילו, תתחילו לייצר קשרים, זה היה מיטאפ שיזמים בתחילת הדרך, שמחפשים השקעות, שרוצים לדעת איך לגשת לקרנות הון סיכון, ולגשת ולקחת השקעה. אז אמרת להם, חבר'ה, כאילו, תתחילו להכיר אנשים, תתחילו לדבר איתם, ואז אמרת, אני התחלתי עם זאת, שסדרה לי את העבודה במקום שאני עובד. ואז אמרתי, וואו, איך שהיא אמרה לי את המילה, אני התחלתי, הבנתי, כאילו, מה הולך פה, מה זה הנטוורק הזה, ואיך עושים את זה? אמרתי, וואו, זה משהו שאני מתחבר אליו, ואני עושה את זה גם, אבל אני עושה את זה קצת, בדרך אחרת, כאילו, נגיד, אם אני פוגש מישהו בפייסבוק, אני נכנס, קורא אותו, או בלינקדין, אני שולח בקשת חברות. מאותו רגע אני ממשיך לפרסם ולתת לו לגשת אליי. ומשם התחברתי אלייך ודיברנו ואמרת שם עוד דברים, אני רוצה שאת תגידי את זה, אבל זה הסיפור שלי והוא מסופר דרך בר, ובר הבמה שלך. תציגי את עצמך. כל מה אני חייבת להגיד שזה קטע שאתה מדבר על התחלתי איתה, כי זה באמת אחד הדברים שמאוד, תכף אני אספר על כל הסיפור והכל, שמאוד מאפיינים את 1.5 שנה האחרונות שלי בתקופה הזאת, ובכללי אני חושבת שקצת מאפיינים אותי. מישהו אמר לי, את לא נבחרת, את לא מתקבלת, את לא פונים אלייך, את בוחרת. גם עם הבן זוג שלי התחלתי, וגם, כן, ואני מאוד מאמינה בלייצר לעצמי את ההזדמנויות, אז אני לא צריך להתחיל עם בחורות שהם התחילו איתי. בדיוק, אתה מבין, ככה זה עובד. אז אני בר, נעים מאוד. אני בת 30 מתל אביב, עובדת בקרן השקעות שנקראת אקסטי Venture Capital, קרן שמשקיעה בסבבי A. אני מאוד מאמינה בלראות את היזמים לפני, ולכן באמת הגעתי גם למיטאפ הזה, שהוא מאוד מתאים ל-early founders ובשלבים הראשונים, ואיזשהו טולקיט של איך אתה מתחיל, אבל קודם כל אני מאוד מאוד אוהבת לעזור לאנשים, ואני חושבת שלעזור ליזמים בתחילת דרכם, ולתת להם אפילו קצת דרך טיפונת יותר חלקה, זה פרייסלס, ומעבר לזה, אני חושבת שכשאתה מכיר יזם, אתה רוצה לראות את כל הדרך שלו, ולראות איך הוא צומח וגדל, וזאת הגישה שלי כשאני נכנסתי לעולם הון סיכון. עד איזה שלב אתם עוזרים לו?
מהרגע שהוא נכנס... כן, מהרגע שהוא נכנס אלינו בעצם כבר כחברת פורטפוליו להשקעה, אז אנחנו כבר איתו לאורך הדרך. זאת אומרת, יש לנו חברות שהן איתנו כבר המון שנים, שאנחנו היום נעזרים בהם כשאנחנו צריכים לעשות DD, והם נעזרים בנו כשצריך עכשיו לחפש מנכ"ל, או כאלה, או עכשיו יש איזו תוכנית של Deloitte Launchpad, שהם עושים עכשיו עזרה לחברות איך להיכנס לשוק האמריקאי, אז אני אעשה את החיבורים ויחבר אותם, או עכשיו לפתוח חשבון או לקבל חוב. זאת אומרת, אנחנו מאוד מאוד אוהבים ללוות את החברות, אנחנו רואים את החברות פורטפוליו שלנו כמשפחה. וואלה. וזאת הגישה. זה מיוחד אצל ישראלים. כן, זה מדהים אצל ישראלים. נכון. כאילו, אנחנו מפתחים קשרים, זה לכל החיים. ממש, הרצון לעזור ולהיות חלק וקשרים. אני חושבת שזה אחד הדברים שהכי מאפיינים את העם הישראלי, ואני יכולה להגיד על אותי בעבודה שלי ובחיים שלי, זה היכולת לייצר קשרים ולטפח אותם, אני לא חושבת שזה משהו אינטרסנטי, אבל לדעת איך לייצר ערך עבורך ועבור הצד השני. נכון, בדיוק. אז התחלנו בהצגה והצרתי אותך, אז תמשיכי בהצגה. זהו, אז אם אני רגע הלך אחורה, אז הייתי בדובר צה"ל, ועשיתי, למדתי באוניברסיטת תל אביב, תואר ראשון בפסיכולוגיה במנהל עסקים, המשכתי ל-MBA גם בתל אביב, הייתי עוזרת הוראה, ככה קצת נשארתי באקדמיה על שמחתה של אמא שלי, ואז למורת רוחה גם עזבתי, והתגלגלתי, הייתי כזה בכל מיני תפקידים, עד שבסוף הגעתי לפפר, הייתי שם Head of Business Development, ככה התקבלתי לפנים משורת הדין, כשלא היה לי המון ניסיון, אבל... מה גרם לך להתקבל לשם? מה גרם להם לקבל אותך? אז שוב, זה כזה, קצת כזה, המשחק של לבחור להיבחר ומזל קצת, אז עשיתי שבוע אחד בחיי מילואים, הייתי כאמור בדובר צה"ל, ואיכשהו בשבוע המילואים היחידי שעשיתי, עשיתי בכלל תרגיל של פיקוד העורף, שבכלל לא קשור לתפקיד שהיה לי, ושם הכרתי את בן. נחזור קדימה, אני בתפקיד הקודם שלי, ואני פתאום בקבוצה של יוצא דובר צה"ל, ואני רואה פוסט אנונימי, גוף פיננסי מוביל, מחפש מנהלת פיתוח עסקי. אמרתי, יאללה, אני אשלח. כאילו, עוד לא הייתי אפילו בשלב שממש חיפשתי אקטיבית, אבל אמרתי, מה יש בזה? נכון. כי זאת הגישה שלי, אם אני מתלבטת, אז מה יש בזה? ושלחתי, וחזר עליי אותו בן, ואמר לי, בר, זוכרת אותי, עשינו מילואים ביחד. וואו. אני זוכרת אותך לחיוב, בואי לרעיון. והוא בעצם חתם עליי מול המנכ"ל שבדיוק התחלף, זה היה כשעת החילופים, אז הוא חתם עליי ואמר, אני סומך עליה, אין לה ניסיון, אבל יש לה המון מוטיבציה, והמון, אני מאמין שיכולות. וזה באמת היה תפקיד החלומות, כאילו, עשיתי שם הכל מהכל, עבדתי עם C-Levels, באמת התמקדתי בהמון, נתנו לי יעדים ואמרו לי, go do, והיה לי את הטראסט ואת הגב של הבוס שלי, שהוא אחד באמת מנהלים היותר מדהימים שהיו לי, והייתי שם כמעט שנתיים. שנתיים, וואו. זה באמת היה תפקיד מאוד משמעותי ומאוד מלמד, ובאמת הצלחתי, אני חושבת, להביא את עצמי לידי ביטוי, ואז בעצם סגרו את השיווק של פפר, החליטו שהמוצר הולך לכיוון טכנולוגי קצת אחר, ובעצם סגרו את כל השיווק, אותי, את ה-Head of Marketing, את ה-VP בעצם, ואת כל המפתחים של המערכת ליבה, לא משנה. עשו שינוי, ויצאתי לאבטלה. תסבירי קצת על פיתוח עסקי, כי פיתוח עסקי זה עולם ומלואו. לא רק שזה עולם ומלואו, זה מאוד מאוד תלוי... קצת תמנני את הקצב. כן, סליחה. אני לא עומד בקצב. אז פיתוח עסקי זה מאוד קודם כל תלוי בן אדם ותלוי מוצר ולאן אתה מכוון. הפיתוח עסקי שאני עסקתי בו זה היה איך אנחנו בעצם לוקחים את מה שקיים, מוצר שהוא בחלקו טוב, בחלקו פחות טוב, ואנחנו מייצרים לו קודם כל יותר ערך ללקוחות, כדי להגדיל את השימוש נגיד בכרטיס האשראי, אז לייצר להם כל מיני הטבות בנושא, ואיך אנחנו יוצרים יותר אינגייג' סביב המותג. זה היה להביא פינטקים, גם לטובת שימוש פנימי של פפר, וגם לטובת שימוש חיצוני. זאת אומרת, בסוף פיתוח עסקי, המהות שלו זה איך אני מייצר רווח או ערך כלכלי, כספי עבור החברה שבה אני עובדת, בצורה שהיא אחרת מרק לייצר מוצרים חדשים לצורך העניין. אבל לפי מה שאני מבין, העבודה שלך הייתה בעצם לייצר, הפיתוח העסקי היה לייצר את חוויית הלקוח, את חוויית המשתמש. אני לא יודעת אם הייתי אומרת את חוויית המשתמש, כמו לשפר אותה בכל מיני דברים שהם לא המוצר עצמו. זאת אומרת, לעשות הטבות, אני רואה, הייתי יושבת על הדאטה, והייתי רואה שהלקוחות שלנו מאוד מאוד אוהבים הופעות. אז לייצר להם כל מיני הטבות להופעות, או חסויות לכל מיני מופעים גדולים וכאלה, כשבסוף הם צריכים לשלם דרך האשראי של פפר כדי לקבל את זה. כן. אז ככה בעצם אתה מצליח להגדיל את השימוש בכרטיס האשראי. לגרום לו לעשות מה שאנחנו רוצים שהוא יעשה. אבל מעבר לזה גם משהו שהוא רוצה. נכון. כאילו, המטרה שלי הייתה,
בשורה התחתונה לקראת הלקוח. אני יכולה להגיד שעבדתי על לעשות הטבה למתחתנים. והתקשרתי עם כל מיני אתרי תכנון חתונה, ואתרים של, אתה יודע, כל החברות האלה שאתה יכול דרכם לשלם בכרטיס אשראי וכאלה. אני לא אגיד את שמם, אבל ישבתי עם חברה אחת, ואני אומרת לה, בואי נעשה הטבה. אני מדברת לפני שהפריים היה 1,000,000, כשהפריים היה 0, כשהריבית הייתה מאוד נמוכה, לפני כל המהפכה והכל, ואני אומרת לה, בואי נעשה הטבה למתחתנים, פריים פלוס 3, פריים פלוס 3.5, הטבה שיגיעו לנו דרככם, אתם תקבלו איזשהו סכום מסוים ונתקדם. והיא אומרת לי, בשביל מה? כאילו, בואי ניתן להם פריים פלוס 7, פריים פלוס 8, אני אקח 1%, את תקחי 2, ונמשיך על החיים, ואני מסתכלת עליה, ולא אמרתי לה את זה בפנים, אבל בלב אני אומרת, no way, כאילו, אני באה בסוף לטובת הלקוחות, ולא נגד, אני לא באה לגזול אותם, אני באה להפך, אני רוצה לייצר למטרה, הטבה שתהיה אטרקטיבית, אז מה היא עונה לי? אבל נראה לך שמישהי שמתכנת עכשיו חתונה, והוא מציע עשרות, מאות אלפי שקלים, מעניין אותה, היא מבינה או מעניין אותה מה גובה ההלוואה שהיא לוקחת. אני אומרת לה, נכון, אבל זה המקום שלי כבנק שגם ממתג את עצמו, כבנק של בוא תבין בכסף שלך, נכון. לבוא ולתת לה... לא לבוא וסליחה על המילה, אבל לדפוק את הקלה, אלא לבוא ולהפך, לתת לה דרך קצת יותר קלה לצאת החוצה. ומיותר לציין שלא עבדתי איתה, ועשיתי התקשרות אחרת, אבל כאילו... זו הייתה הגישה שלי. זה קטע כשאת מדברת על פיתוח עסקי מהרמה הזאת, כי אני, כשאני מגיע למחירות, אני מגיע בקום של מחירות, אם מבקשים ממני פיתוח עסקי, אז זה ממש ללכת לפתוח דלתות אצל הלקוח. ואז אני בא ואומר להם, רגע, בואו נסתכל גם מה קורה אצלכם בתוך המוצר, מה קורה אצלכם בתוך השירות, בואו נסתכל מה קורה בתוך השיווק. לא תמיד מקבלים את זה, אבל מי שלא מקבל את זה, אז לא יכול לעבוד איתי. כן. ואני גם נותן המון משוב, המון משוב גם על השירות, גם על המוצר, גם על כאילו, ואני סך הכל בא בכובע של מחירות, כן. אבל זה עדיין, זה פיתוח עסקי, כי זה לא רק למכור. נכון. כאילו, זה בסוף... לגמרי, כל הדליברי וכל אני עומד בפרונט, כמו תרגיל הזה בדרמה שעושים, כאילו, ואני נופל אחורה. אז כל המערכת צריכה לתפוס אותי. לגמרי, גם אני חושבת שבסוף אי אפשר לנתק מחירות מפיתוח עסקי. כי בסוף בפיתוח עסקי אתה עושה מחירה לאיזשהו צד בתהליך, וזה חייב. אני יכולה להגיד לך שכשהייתי בתהליכי הרעיונות, אז מישהו אמר לי, אין לך ניסיון במחירות. ואני כזה, אין לי ניסיון במחירות. מה יותר מלדעת ולבוא למכור את המוצר כדי לייצר את השיתוף פעולה, ולבוא לדעת להסביר את היתרון והחסרון, ולגרום ללקוח להשתמש בתכנים שאני מייצרת לו, או להביא פינטק לעבוד איתנו, ולהטמיע אותו פנימית, ואתה יודע מה? אפילו למכור את הפינטק הזה בתוך הבנק, ולשכנע אותם למה זה נכון. בסוף יש בזה כל הזמן אלמנט של מחירות, כי אם אתה לא תצדיק ותמכור את מה שאתה מאמין בו, אתה לא תצליח. ואחרי פייפר? אז אחרי פפר זה בעצם השנה המעניינת שהייתה לי. יצאתי לאבטלה במאי 23, תקופה די מורכבת במדינה, תקופה שהיה את כל ההפגנות, ושהיה אחר כמה זמן ליל גלנט וכל מה שקרה, וזה היה מאוד מאוד קשה למצוא עבודה כשאני לא בעולמות הסייבר, ושאני לא... פיתוח עסקי זה בדרך כלל דבר ראשון שהולך, גם בוא נשכח שגם היה את המשבר הכלכלי, זאת אומרת, גם העולם היה מאוד מושפע, ולא מצאתי עבודה, אני לא בן אדם שיודע לשבת בבית, ופשוט התחלתי לעשות המון נטוורקינג. וכמו שאמרת, התחלתי עם אנשים, ממש בהכי כאילו זה, התחלתי עם אנשים, כתבתי לאנשים בלינקדין, ובקבוצות בפייסבוק כמו סטארט-אפ או סטארט-אפ, זאת שבעצם דרכה הגעתי לאקסטי בסוף, העלתה על עצמה פוסט שהציגה את עצמה בסטארט-אפ או סטארט-אפס, אמרתי לה, והיא נראתה לי מתאימה, ושאנחנו באותם תחום העניין, ואמרתי, היי, נופר, נעים להכיר, אני ממש אשמח כאילו לשמוע עלייך קצת יותר, את נשמעת לי מעניין, ואנחנו באותם עולמות. אני זוכרת, אז היה לקורונה, אז עשינו את זה בזום. אולי נעלה חלק מהפודקאסט פה לסטארט-אפ פור סטארט-אפ. כן, יכול להיות. כן, בסוף זה הפלטפורמה, שבסוף הכל מתחבר לכל, אבל דרכה מצאתי את העבודה. והתחלתי איתה, ונשארנו על קשר, ואחר כך באתי למיטאפ שלה, וחיברתי אותה להוא, והיא חיברה אותי להיא, ובסוף וזה מה שעשיתי כל התקופה הזאת, המון, לחבר בין אנשים, להכיר המון אנשים, לכתוב בלינקדין לבן אדם שראיתי שהוא ביזנס דבלופמנט ב-KPMG, וכתבתי, אני אשמח להכיר, כי נראה לי אנחנו באותם תחומים. סתם, כי זה מייצר, וזה מעניין, ואתה גם לומד כל הזמן תוך כדי, וגם ככה כל הזמן דייקתי מה נכון לי. ובמקביל גם פנה עליי הפקולטה לניהול בתל אביב, ראו שאני מחפשת עבודה, והיא אמרה לי, בואי נעזור לך בתהליך, זה מה שאנחנו עושים.
אז הגעתי אליה וישבתי וסיפרתי לה מה אני עושה, והבאתי את הקורות חיים שלי ודיברנו. אמרת לי, שומעת, בואי תעשינו אצלנו סדנה לאיך לעשות את זה, כי את עובדת בזה נורא נכון, את ממש עובדת באיך למצוא עבודה. כאילו, תוך כדי שאת ספרת, אני אומר לעצמי, רגע, היא למדה את זה, היא לקחה איזה קורס, כאילו, אני גם מכיר מתוך הרשת, וגם אנשים שאני בקשר איתם, שהם מלמדים את זה. הם מלמדים איך לעשות נטוורק, גם אני הייתי מלמד איך לעשות נטוורק, כן, איך לעשות מחירות, וזה, פעם אחת כתבתי, מחירות ושיווק, וגם, כאילו, לבנות מערכות יחסים, או שיש לך את זה או שאין לך את זה. לגמרי. אז מאוד עבדתי בזה, ובאמת, היה לי לוז צפוף ברמות, ואני זוכרת שהבן זוג שלי כל הזמן... בזמן שאת מובטלת. בזמן שאני מובטלת, הוא אומר לי, כשהיה לי ימים יותר קשים, או כשלא התקבלתי לאנשהו, משהו כזה, הוא אומר לי, כן, אבל את כמה כל יום בבוקר? את יוצאת כל יום עוד לפניי מהמיטה, ויש לך כאילו לוז. אז לקחתי את מה שהיא אמרה לי, והרמתי וובינר לנשים, לאיך לעבוד ולחפש עבודה. והתחלתי ככה לעשות מנטורינג כזה לכל מיני אנשים ולסייע להם. אגב, עד היום אני עושה את זה, זה משהו שאני מאוד מאוד אוהבת. כל הזמן אמרו לי, למה את לא עושה את זה לעסק, או למה את לא לוקחת כסף, או אתה יודע, כאילו, שאלו כל הזמן, למה את, כל הזמן, הבן זוג שלי אמר לי, את עובדת בחינם. אז התשובה שלי הייתה, אני אוהבת את זה, וזה תחביב, ואני מאמינה בקרמה של זה, ואני לא עושה את זה כדי להרוויח כסף, אני עושה את זה כי באמת אני מאמינה שיש בזה ערך. זה מה שעשיתי בעיקר, ואז הגיע 7 באוקטובר, ועולמנו התהפך על כולנו. נכון, ממש. אני בכלל הייתי בטקסס, והבן זוג שלי היה בדרך למילואים, ואני חוזרת לארץ, ומה עושים. ונכנסתי למטה משפחות החטופים. התחלתי שם לנהל את הצוות להיכנס חלק מצוות הניהול של הצוות שתחקר בעצם את כל סיפורי החטופים, ובעצם בנה את כל הדאטאבייס, וזה היה מאוד מאוד מורכב, אבל זה גם מאוד החזיק. התחלנו רגע, בתחילת השיחה אמרנו, הישראלים אוהבים לעזור, וזה קטע, כי כשהתחילה המלחמה באוקראינה, אז הייתי עובד עם מישהו שעובד עם מפתחים אוקראינים, כאילו עם חברה שהיא נותנת גולגולות של מפתחים אוקראינים. כשהתחילה המלחמה באוקראינה, הממשלה באוקראינה הוציאה חוק וצו, כאילו אסור לאף גבר לעזוב את המדינה. וה7 באוקטובר, נתן לנו את הכפה של החיים. ממש. אבל הישראלים עזבו את הכל. עזבו את הכל. בכל מקום בעולם. כל תפקיד, כאילו, וכולם באו. כולם באו, והצמיחה שהייתה מזה, באמת, אני עשיתי 2 דברים במקביל מאז 7 באוקטובר בהתנדבויות, ולראות את האנשים, אנשים עם ילדים, אנשים עם עבודה, ואנשים עם משכנתה, ואנשים עם עסק, פשוט שמו הכל בצד, חלק הלכו למילואים, חלק הלכו להתנדב, חלק כאילו נתנו כל כך הרבה מעצמם, שזה פשוט... אני זוכרת הייתי לפעמים כזה רגע יושבת במטה, באיזה שלב כזה, יום שקט כזה, מסתכלת מסביבי, ובהכי קיץ' בעולם, אבל כאילו יש לי דמעות בעיניים, שאני אומרת, וואו, כאילו כולנו פה, אף אחד לא מקבל על זה כסף, עצרנו את החיים, ואנחנו all in, וזה הדבר הכי חשוב לנו בעולם. אני יכולה להגיד לך אפילו יותר מזה, הרבה אנשים בעקבות זה, עזבו את העבודות שלהם, כי הם אמרו, פתאום אני עושה משהו עם משמעות, ואני מרגיש איך זה גורם לי להרגיש בגוף, וקשה לי לחזור לעבודה חסרת המשמעות שלי. בדיוק. והרבה עשו את השינוי הזה, ואני חושבת שזה משהו שיש רק לישראלים. רק. וזה ממש... זה כמו שאת מדברת על ההתנדבויות, ואת אומרת, אני עושה וזה ממלא אותי, נכון? אז כששאלת אותי בתחילת השיחה, כל פעם שואלים אותי שאני מזמין אנשים אורחים, אוקיי? אומרים לי, תגיד, מה המטרה שלך? יש לך איזושהי מטרה עסקית מהפודקאסט? אז קודם כל, הפודקאסט הזה, המטרה שלו זה בשבילי, זה ממלא אותי. אין לי פה מטרה עסקית, אבל אני כן מאמין בקרמה. לגמרי. אני כן מאמין בשפע, אני מאמין שמי שיצפה בפרק איתך, יישאר פה ויצפה בפרק עם מישהו אחר, וזה כאילו 1 ועוד 1 שווה כמה שנרצה. השפע יגיע ממקומות אחרים. נכון. מה שכן למדתי, זה שאני מתקצב כל דבר, ובסופו של דבר, התקצוב מגיע ממקום אחר, כי איך שהחלטתי שאני מתחיל את הפודקאסט, סגר איתי לקוח על זה שאני עושה לו שירותי מחירות במיקור חוץ. הוא כאילו תקצב לי את ההפקה של הפודקאסט, של כל הדבר הזה. מדהים. וזה הקרמה דרך אגב, שאת מדברת עליה. לגמרי, זה גלגל, וכל הזמן מזין אותו, את עצמו, ואנחנו צריכים להזין אותו גם, וזה כאילו... עכשיו, אני אגיד לך משהו שנתפס לי בזה, כי אני אומר, כשאנחנו מדברים, אנחנו מזינים אחד את השני. נכון. ושדיברנו יומיים אחרי,
למחרת בבוקר קמתי ונפל לי הסימון על משהו שאמרנו בשיחה. אני אמרתי לך שהייתי עצמאי, ואני לא רוצה להיות עצמאי, ואני רואה את כולם שם, כאילו כולם באים במיטה ורוצים להיות עצמאיים, ורוצים להיות, ואני כבר עשיתי את זה 8 שנים, ואין לי עכשיו כוח נפשי לדבר הזה, ואני רוצה להישאר שכיר. ואז גם את אמרת, אני רוצה להישאר שכירה. כן. ואני אומר לעצמי, רגע, שנייה, אני רוצה להישאר שכיר, היא רוצה להישאר שכירה, סימן שיש עוד אנשים כמונו, נכון. שהם בעולמות של שוק ההון, שהם בעולמות של גיוס ההון, שהם שכירים, והם רוצים להישאר שכירים. נכון. אמרתי, רגע, אז אני אנצל את השידור, ואני אגיד לבר, בואי נפיק איזשהו ערב נטוורק לשכירים בשוק ההון. עכשיו, את לא חייבת לקבל החלטה עכשיו. לכי תשני על זה. אני אשאל על זה. לא, אבל אני מסכימה איתך, אני חושבת שבגלל שיש את כל ההייפ סביב האקזיטים והסטארט-אפים ואומת הסטארט-אפ ניישן וכאלה, אז כאילו החלום של כל אחד הפך להיות או בהייטקס או עצמאי, או עצמאי בהייטקס. ואני חושבת שיש גם ערך להיות שכיר, ויש לזה גם את היתרונות שלו. וזה לא חלום חי, יש לי להקים, אולי יום אחד, כן, אני לא פוסלת. אבל כרגע טוב לי ונכון לי ומתאים לי איפה שאני נמצאת, כשמשלמים משכורת. ויש לי את המסביב שלי שהוא שלי. זה ממש ככה, גם אני נמצא במקום שכאילו, משלמים משכורת. אז גם אם בא אליי עכשיו לקוח בנוסף, המשכורת שלי מסודרת, אז אני גם לא רעב ללחם. לגמרי. ואתה רוצה אותי? בבקשה, זה המחיר, הכל טוב. יש לי איזשהו ערך מסוים, אני יודע מה הערך שאני מביא. כן. אתה רוצה את הערך הזה, אתה רוצה את הכישורים שלי? תשלם על זה. זה ממש ככה. נכון. כי אתה צריך את האקסטרה הזאת, אתה רוצה את הייעוד שלי, או שאתה רוצה את הדברים שלי, אז זה האקסטרה. לגמרי. בואי נחזור רגע לנטוורק. כן, נטוורק. מישהו שרואה אותנו עכשיו ומתחיל עם זה, ורוצה לדעת איך להתחיל. איך היית מציעה לו? תשמע, יש אנשים, לצורך העניין, שזה לא פשוט להם. של עכשיו לבוא ולנהל שיח עם בן אדם שהוא לא מכיר, ושהוא צריך עכשיו לפתח איזושהי שיחה, נגיד, מחפשת עבודה, אז על מה אני אדבר? כי אני מחפשת עבודה, אין לי כרגע שום במרכאות ערך לתת, ואז זה נורא מורכב. אז בדרך כלל אני חושבת שהכי נכון זה להתחיל עם אנשים שיש לך איזושהי היכרות. בין אם זה דרך חבר קרוב, או משפחה, או משהו כזה, או בין אם זה מישהו שאתה בעבר הכרת מהצבא, או מעבודה קודמת וכאלה, ולהתחיל טיפה לאמן את השריר הזה, לשבת עם בן אדם, ואת החצי שעה, 45 דקות, ולהתחיל ככה שיח, ולראות איך אתה לומד לגלגל אותו, והרבה פעמים להתעניין בבן אדם השני, ואני תמיד כאילו אומרת לעצמי, איך אני יכולה לעזור לבן אדם שמולי, כי זה תמיד נותן לי איזושהי תחושה טובה מהסיטואציה. ואז להתחיל לגלגל את זה, זאת אומרת, ברגע שטיפה עשית את המאגר היותר קרוב, שיותר קל לך לגשת אליו, וקל לך לנהל את השיח, אחר כך ללכת ולהרחיב את זה, ובאמת אולי לבקש חיבור. אני עכשיו יושב ואני אבקש ממך חיבור. למישהו שאולי אני לא מכירה, אבל יכול להתאים לי. או אחר כך ללכת קצת יותר רחוק, לפייסבוק וללינקדין ולעולמות האלה, או ללכת למיטאפ, וכמו שבאת אליי. נכון. לבוא ולהציג את עצמך, ולנהל איזשהו שיח, ואם באמת יש איזשהו קליק, אז להביא את זה הלאה, אבל זה לא חייב להיות בבום. אבל זה שריר. כמו כל דבר, צריך לאמן את זה, וצריך להתרגל עליו, וצריך לחזק אותו, והכי קל תמיד זה לחזק זה מהאזור הנוחות שלנו, ומשם להתרחב. שפה אני רוצה להגיד משהו לזכותך, כאילו, למי שעכשיו צופה בזה, אוקיי? בר מכניסה פה, היא באה עם וייב, זה לא רק שהיא מדברת, כן? היא באה עם וייב, כאילו, אני יושב פה מהצד, ואני מרגיש כאילו שאנחנו כבר מכירים שנים, ובר באה עם המון, המון, המון ביטחון, כאילו, חבר'ה, יש פה, הכל טוב, תסמוך עליי. עכשיו, זה גם מיומנות, אבל זה גם אימון. נכון. זה אימון יותר מהכל. זה אפילו קצת אפילו fake it till you make it. כאילו, זה כמו שאתה לומד את הפיץ שלך, שאיך אתה מציג את עצמך, אז בפעם הראשונה אתה קצת יותר מוקובץ, ואתה קצת לא יודע איך להציג, ואתה לא רוצה יותר מדי לעוף על עצמך, או פחות מדי. ועם הזמן אתה לומד לשכלל אותו, אתה לומד להאמין בו, ואתה לומד להציג אותו החוצה בצורה שבאמת משקפת מי שאתה. זה תהליך. כמה זמן את במקום העבודה החדש שלך? חצי שנה. חצי שנה? אפילו לא. כן, לא הרבה, אבל חצי שנה מטורפת וסופר משמעותית, ואני מאוד מרוצה, אני מאוד אוהבת, אני חושבת שאני ממש מצליחה להביא את עצמי לידי ביטוי. איזה כיף. שזה משהו שמאוד היה לי חשוב. אחת הסיבות שבאמת חיפשתי עבודה המון זמן, כי מאוד מאוד חיפשתי את המקום שאני אוכל להביא את עצמי לידי ביטוי, ושאני אוכל להיות אני.
ושאני אוכל להביא את הכישורים שלי, ולהיות במקום שאני מרגישה שנותנים לי את המקום להביא את הכישורים שלי. אז זה מאוד כיף, אני פוגשת המון יזמים, ואני עושה המון נטוורק, רוב היום שלי זה נטוורק, אני פוגשת קרנות, ואנג'לים, ויזמים, וחברות, וכנסים, וזה כל הזמן להכיר עוד, ולחבר, ואני מכירה את ההוא, והוא מכיר את ההיא, ובואו תכירו, וראיתי עכשיו חברה מדהימה, אבל לא בשבילי, אז אני אציג אותה למישהו אחר, וזה כיף, וגם, אני חושבת שאקסטי היא קרן קצת לא מוכרת בתחום ובשוק. אז זה גם כיף האתגר הזה של איך אני עכשיו מביאה אותה יותר קדימה, ואיך אני ככה מציגה לעולם את מה שיש לנו לתת. ויש לנו, כי יש לנו גם יכולות, ואנחנו גם מאוד מלווים את היזמים, ואנחנו גם בסוף, אין לנו קרן, אנחנו בסוף משקיעים מתוך בלנסית של קבוצה, לכן אנחנו באיזשהו מקום יש לנו קצת, לא אגיד כסף ללא הגבלה, כי זה אין דבר כזה, אבל אנחנו לא מושפעים מהשוק כמו קרנות אחרות, וזה קצת יתרון, כי אנחנו תמיד יכולים לסייע. אנחנו דווקא חווים את השוק, כי אנחנו בעצם מגייסים את הכסף ישירות. אני באקזיטים, זה בנק השקעות קנדי, אנחנו לוקחים חברות סטארט-אפ שהן הרבה כבר בתוך התהליך, יש להם מוצר מוגמר, יש הסכמים חתומים, יש אישורים כמו מה שצריך FDA, או אישורים רגולטוריים כאלה ואחרים, ובעצם אנחנו לוקחים אותם להנפקה בבורסה בקנדה. אנחנו עושים להם גם את התהליך הרגולטורי, וגם את התהליך של גיוס ההון. עכשיו, משהו שאנחנו חווים עכשיו, השוק מרגיש את סוף המלחמה. מה זאת אומרת? פתאום כל הארבעה הגיעו ליעדי גיוס שלהם. כאילו המלחמה היא קבעה. כן, לחיוב. אז אוקיי. המלחמה היא קבעה, ופתאום כל הארבעה הגיעו ליעדי גיוס, ואנחנו כאילו מאפשרים למי שרוצה להיכנס, כן? אבל כאילו זה גם, יש כזאת מחזוריות בשוק, שפתאום אם יש איזשהו משבר, אז הכל נעצר, ואז אם יש, לגמרי. אם מרגישים את סוף המשבר, אז הכל פורח. נכון. אני אגב חושבת שאם אני רגע משווה את התקופה של לפני השביעי באוקטובר, של כל מה שקרה במדינה, לעומת אחרי השביעי באוקטובר, אני חושבת שדווקא לפני הייתה הרבה יותר סטגנציה, והרבה יותר תקיעות, וגם העולם מאוד השפיע והושפע מהמצב, ואני חושבת שדווקא יש הרבה יותר התעוררות, וכמו שאתה אומר, עכשיו זה גם מגיע לאנד גיים, כאילו לשלב ממש להצליח לגייס, אבל תשמע, לא הייתי בהון סיכון לפני השביעי באוקטובר, אבל ממה שאני שומעת, וממה שאני מכירה מחברים וכאלה, שדווקא משהו, זה כמו כזה שעושים הרבה ילדים, שיש כזה בייבי בום במלחמה, כי מרגישים שצריך לייצר משהו. נכון. אז גם אני מרגישה שעכשיו, בעיקר בישראל, מרגישים שצריך לייצר משהו, שצריך להביא משהו, וזה מייצר ערך הרבה יותר חזק עכשיו. נכון, זה כאילו אנשים התאפקו במשך כמעט שנתיים. זה מתפוצץ. הכל מתפוצץ, הכל מתחבר, החטופים חוזרים, וכל... הלוואי שכולם, כן. זה קורה, זה צריך לקרות, כאילו, די. חייב לקרות. ואתה יודעת, כל אחד שחוזר, זה קורע את הלב, כן? כי אנחנו, מה שראינו לדוגמה בשבת, אבל... וכל אחד שחוזר, זה נותן עוד תקווה. נכון. אנחנו עם שצמא לתקווה. נכון. וברגע שאנחנו רואים ניצוץ של תקווה, אנחנו כאילו... אנחנו משחררים. נכון, אני מסכימה איתך. אני חושבת שגם הרבה תקווה נהייתה, ממה שראינו שהעם עשה, כמו שדיברת על ההתנדבות ועל כל מה שהיה מאז השביעי באוקטובר, אז אני חושבת שזה, אם אני הרגשתי, ואני רגע אדבר על עצמי, ואני לא רוצה להיכנס לפוליטיקה, אבל אם אני הרגשתי איזשהו אובדן תקווה, לפני השביעי באוקטובר, וכמובן בשביעי באוקטובר, אני חושבת שכשראיתי את העם שלנו, ואת מה שאנחנו עושים, אז זה הפיח בי גם תקווה, כאילו שיכול להיות פה יותר טוב, ושיש לנו עוד אופק, ויש לנו עתיד, למרות כל מה שאנחנו עברנו ועוברים והכל. ולמדנו בעצם להכיר את העם שלנו, כי היינו מפולגים. לגמרי. אני חי בתל אביב, אני חושב, יש לי תפיסה אחת, אני בטוח שהחרדים פה בבני ברק, שזה ממש קרוב, יש להם תפיסה אחרת, וכאילו היינו ממש מפולגים, ופתאום באה המלחמה, ואת פתאום רואה... נכון. זה נכון שהיו כאלה שהחליטו להישאר על הגדר, ועוד יותר להקצין, אבל את פתאום רואה חרדים שבאים ואומרים, אוקיי, זה העם שלי ואני חייב להתגייס. כן. וזה מחמם את הלב. חבל שזה קרה ככה. כן. בסדר, אבל בסוף, מה שלא הורג אותנו, מחשל אותנו. מחשל אותנו, כן, ואנחנו גם מקווים שזה יחשל אותנו וזה יביא אותנו. כן. בשיחה בינינו דיברת על ההתנדבויות שלך. כן.
תספרי עוד קצת על הדברים שאת עושה בתוך ההתנדבויות. אז באמת במטה אחר כך הפכתי להיות ראש צוות תקשורת זרה. התגלגלתי וזה, בסוף הגעתי לשם, ובעצם ניהלתי את כל המערך של החזרת החטופים בסבב הראשון, וזה היה כמה חודשים, כאילו, זאת הייתה תקופה של כמה שבועות, אבל כל התקופה במטה עצמה הייתה תקופה של כמה חודשים די מטורפים, שמצד לך אתה מרגיש שאתה קצת כזה בעבודה, כי אתה מבוקר עד ערב שם, ואתה מנהל עובדים במחאות, כאילו מתנדבים, ואתה מאוד מעורב, ואני הרבה פעמים אפילו הרגשתי, כשאני יוצאת החוצה לרחוב, יותר קשה לי לראות את השלטים, ואז היו את הדובים בכיכר דיזנגוף וכאלה, זה היה לי מנטלית הרבה יותר קשה, מאשר להיות במטה ולהתעסק בסיפורים ובאנשים והכל, כי הייתי כל כך כאילו אוריינטד לדבר. כאילו היית בעשייה, זה לא באמת ראית מה שקורה בחוץ. עבדתי כדי להחזיר אותם, וזאת הייתה המטרה, וכל השאר לא, לא משנה. ובמקביל גם אמרתי שהייתי בדובר צה"ל, אבל הגעתי להתנדב כבר בקורונה בעמותת 8200, יש להם המון תוכניות מדהימות, אחת העמותות הכי מדהימות שאני מכירה, ובעצם הם הקימו בקורונה תוכנית לסייע לעסקים קטנים שנפגעו מהקורונה. ונכנסתי להיות שם מנטורית, וכזה התקדמתי, ונשארתי מאוד בקשר, הייתי מהפיילוט, ואז יום בהיר אחד מרימה עליי טלפון, יפעת, האישה הכי מדהימה בעולם, שהיא מנהלת התוכנית, ואומרת לי, ברצ'וק, אנחנו מכירים תוכנית חירום לעסקים קטנים, תיתנו, אני איתכם. יאללה, והפכתי ביחד עם אבא שלי, שגם הכנסתי אותו למיקס, חלק מצוות הקמה של תוכנית חירום, שסייעה לעסקים קטנים שנפגעו במלחמה. במלחמה האחרונה. אני מדברת מאז ה7 באוקטובר. אוקיי. עזרנו להם בפן גם הפיננסי, איך אנחנו מחזירים אותם, הלוואות, מענקים, באמת, מכל מקום, ביטוחים, כל מה שאפשר, להגיש למכרזים וכל מיני כאלה, ואני בעצם הובלתי והקמתי את המערך של התאמה עסקית. עכשיו הם מפונים לים המלח ולאילת, וכאלה שמפונים לך מהצפון, שנפל להם טיל על הבית, כי אז אתה זוכר, זה רק היו טילים שעוד נפלו. אני מדברת איתך ממש תחילה את המלחמה. והם פתאום באילת, ואיך אתה עכשיו עוזר להם ככה לחזור לעשייה, אז הקמנו מערך מטורף של התאמה עסקית, שקודם כל מקבלים מנטור עסקי, שעושה להם איזשהו אבחון ועבודה על איך אנחנו עושים את זה, ואז ממש כסרט נע, היה להם מנטור של שיווק דיגיטלי, ושל בניית אתרים, ושל דפי נחיתה, ושל צ'טבוט, ואם בתוכנית המקורית, כל הזמן אמרנו, אנחנו נותנים להם חכה, איך להרים את העסק, פה נתנו להם דגים, זרקנו להם דגים כמה שיכולנו מכל מקום, וזה מדהים הייתה ההתגייסות של הגופים ושל האנשים, והיה לי רק תחתיים 160 מתנדבים, שרובם אנשים עם עסק עצמאי משלם, חלקם בעצמם מילואימניקים ומפונים וכאלה, שאמרו, אנחנו כאן כדי לעזור, עד היום כאילו אני בקשר, אני עוד בתוכנית, והיא עברה המון פיבוטים מאז והכל, אבל זה היה באזור 5 חודשים המטורפים שהיו לי מתחילת ה7 באוקטובר, באמת, זה היה חוויה, לא על יום ולילה, אני אגיד לך משהו אני חווה עד עכשיו, כאילו, יש לי כותרת, שליחות. את חיה מתוך שליחות. אני מנסה, כאילו, אני פשוט תמיד מנסה לראות איך אני יכולה לייצר ערך ממה שאני עושה, ערך שהוא טוב. וזה מה שעשיתי תקופה מאוד ארוכה, ואז הגיע הזמן של אחרי שנת אבטלה, גם חשבון הבנק צריך קצת סיוע, וחזרתי לחפש עבודה, ונאלצתי ככה לעזוב את המטה, ונשארתי ב8200. עשיתי עם חברה כנס, הרמנו כנס, גם בהתנדבות, לנשים, לחיפוש עבודה בעולמות הסייבר. היא כזה מגיעה מעולמות הסייבר, אני מגיעה מעולמות החיפוש עבודה, ובעצם בנינו איזשהו כנס, שכזה אמור להיות 360, היה מדהים. וואו. מתוך ה-50 שנרשמו ושילמו את הסכום המינימלי, רק בשביל זה, הגיעו 48. מתוך זה 3 מצאו עבודה בחברות שנתנו לנו חסות. מתוך זה 100% מהם בסקר, אחר כך אמרו שהם יגיעו לעוד אירוע. אנחנו מאוד רוצות לעשות עוד אחד השנה, אבל חיים קורים, אז נראה איך זה קורה. אז תתעדכנו אצל בר. תעקבו אחריי. תעקבו אחרי בר. וזהו, ואתה יודע, חיפושי עבודה, ועבדתי כזה במקום תקופה קצרה, ואז בעצם יום אחד, נופר של הנטוורקינג, מרימה עליי טלפון, ואומרת לי, בר, עדן תרית שאני בקשר איתה, שלחה לי משרה שנראה לי בול בשבילך. וזהו, ככה הגעתי לשם, ככה הגעתי לאקסטי בעצם. אני עדיין עושה את ההתנדבויות שלי, יש לי ניצולת שואה שפעם בחודש אני מבשלת לארוחת שישי, ואני מאוד כאילו, ואתה יודע, בעיקר לעזור קצת לאנשים באיך לעבוד, באיך לחפש עבודה.
זה אשכרה, אמרתי בתחילת השיחה, אני מספר, האורחים שלי מספרים את הסיפור שלי, כאילו, כי אני עושה, בכובע שאני נמצא, אני עושה את זה כי אני מרגיש שאני בשליחות. וואלה. זה ממש ככה, כאילו, כי אם אני עוזר לאנשים להכפיל ולמצוא לעצמם חיים יותר טובים, זה ממש אני מרגיש שאני בשליחות. כן. ואשכרה, אני שומע אותך, אני אומר, בוא'נה, כל מה שאני עושה זה מתגמד לעומת מה שהיא עושה. תשמע, זה פשוט, אני חושבת שזה לא מתגמד, כל אחד ומה שהוא יכול. אני יודעת שאני בן אדם וואו, את עושה המון. כן, אבל גם באופי שלי, אני בן אדם שאוהב לעשות הרבה דברים במקביל, ואני בן אדם שמאוד אוהב לעזור, ואז אתה יודע, זה נבנה ביחד, וכשפתאום היה לי זמן פנוי, אז גם התאפשר לי לעשות יותר. לא חושבת שאם הייתי עובדת בתקופת ה7 באוקטובר, הייתי יכולה להרשות לעצמי להיות ב-24/7 בדבר הזה. אבל התמזל מזלי והצלחתי. אולי הדבר היחידי שאני עוד מקל, אבל חד זה כשהבן זוג שלי היה במילואים באותה תקופה, הוא היה חוזר, אתה יודע, מעזה, אז אני בטלפון, ואני בזומים, ואני במטה, ולא איתו. אז תפור חמסה מזלית שהכל בסדר, אבל אולי זה הדאונסייד של זה. אבל אם רגע נחזור באמת לנטוורקינג, אני חושבת שבסוף כל דבר מוביל לדבר. וככה אנחנו הכרנו, וככה אנשים אחרים מכירים. ברור, את התחלת עם נופר בפייסבוק, ובזכות זה שהתחלתי עם נופר בפייסבוק, עמדת במיטאפ. נכון. ובזכות זה שהתחלתי עם נופר בפייסבוק, את עכשיו פה בפודקאסט, כאילו. לגמרי. זה ממש כאילו הפעולה הראשונה הזאת שעשית. נכון, זה האפקט הפרפר, זה בדיוק. המשאב הראשון של ה... זה המשאב הראשון, וזה כאילו, זה כל אחד שעושה את זה. אני דוגמה, למשרה שאני הגעתי אליה, סיימתי לעבוד, גרמתי לחבר'ה לפטר אותי, סיימתי לעבוד, והתחלתי לחפש, לא ידעתי לאן אני הולך, ופתאום מישהו שהוא היה קולגה שלי פרסם מודעה בפייסבוק, אני מחפש לבית השקעות, בנק השקעות, אפילו לא קראתי מה כתוב, רק קראתי שכתוב שם השקעות. קפצתי. שלחתי לו, על הפוסט הגבתי לו, תשמע, אם זה עדיין רלוונטי, אני אשמח. אני הראשון שהגבתי לו. וואלה. קבע איתי פגישה, שבוע אחרי כבר התחלתי לעבוד שם. מטורף. עכשיו, זה מישהו שמכיר אותי כי אני מאוד מאוד פעיל בפייסבוק. שבוע אחרי 7 באוקטובר הקמתי סדנה, באו אליה 700 אנשים, זו הייתה סדנת סום, כן. וכל הזמן פימפמתי לסדנה, לא לקחתי על זה כסף, לא כלום, זו הייתה סדנת זום, ומתברר שהוא נכנס לסדנה הזאת, והוא ראה שיש לי את היכולת להעביר שיעור ולהעביר מצגת, אז הוא אמר, וואלה, ואז כשהוא חיפש את הבן אדם, זה התחבר, האחד ועוד אחד הזה. בדיוק. כמו שאתה אומר, אחד ועוד אחד שווה הרבה מאוד, וזה בעיקר מה שאנחנו נעשה מזה. אז כן. זה ממש ככה, ואני אגיד לך, שבוע שעבר ישבתי אצל המאמנת המנטלית שלי, אז כי יש איזושהי דעה כזאת שאומרים שאני מתנסה, ואני לא. ואז אמרתי לה, תשמעי, יש לי רשימה, והנה, פגשתי את בר, ואחרי 3 דקות הזמנתי אותה, אז מה? אז היא התחילה לעשות איתי את התרגיל, לנבור, ואז הבנתי מה גרם לי דווקא לבוא אלייך, כי היו שם עוד. כן. והיו שם באמת תפקידים מפוצצים ושמות מפוצצים, ואז הבנו שהצניעות שלך, זה מה שגרם לי, כאילו, עם כל העשייה שלך, עכשיו, הצניעות הזאת משודרת, כאילו, זה תדר, כן? זה לא עכשיו שזה... אני לדוגמה, לא תמיד צנוע, כן? אני אוהב לעשות רעש וצלצולים. אבל הצניעות שלך זה מה שגרם לי בעצם לפנות אלייך. ועל אף כל מה שאת עושה, עדיין יש בך את הצניעות הזאת. קודם כל, תודה. אני שמחה גם שפנית עליי. אני משתדלת, כאילו, אני לא יודעת, אני לא יודעת איך להגיב לזה, אבל... אני אוהב לעשות את זה. אבל אני לא יודעת אם כאילו אני הייתי מסתכלת או אומרת צניעות, כמו שאני חושבת שפשוט כבני אדם אנחנו צריכים לייצר לעצמנו את ההזדמנויות. אנחנו צריכים להביא, כאילו, איך אנחנו מביאים את עצמנו ממי שאנחנו, ואנחנו לא יכולים כל הזמן שילד לחכות שדברים יקרו, שדברים יפלו, ולכן כאילו, אמרת בהתחלה, התחלתי איתה, אז כן, אז אני כאילו כל הזמן עובדת בלייצר לעצמי את התשוקות שלי, ואת הדברים שלי, ואת הדברים שמעניינים אותי, ואת החברים שלי, ואת הנטוורקינג שלי, כי אותי זה מה שממלא.
לא יודעת אם זה מתקשר למה שאמרת, אבל זה ממלא. זה מה זה מתקשר, כי בסוף זה מה שמעלה אותנו, הרי למה אני עושה את הפודקאסט הזה? כן. אני עושה את הפודקאסט הזה בשביל לפגוש אנשים. כן. לשבת שעה אחד על אחד. הרי לפני שישבנו פה בפודקאסט, בכוונה לא דיברנו על דברים שיהיה לנו על מה לדבר פה. כי תמיד השיחות האלה באחד על אחד, הן מפרות. אנחנו לא יודעים איך נקום מחר בבוקר עם איזה רעיון, ונגיד, וואו, תשמע, אתמול דיברנו והיה פה, נפל פה איזה רעיון. כן. כאילו, כשדיברנו בשיחת טלפון, אם היינו שומעים את הדברים האלה שדיברנו בטלפון לכאן, אני בטוח שהדברים היו נשמעים אחרת. עכשיו, בגלל שאנחנו כבר דיברנו בשיחת טלפון, אז אנחנו לא נחזור על הדברים האלה. נכון. כאילו, כבר היה. אבל זה היה רק בשיחה בינינו, מי שמקשיב ומאזין לנו לא יודע. כן. אבל זה חד משמעית, הנטוורק הזה, ולצאת. כן. איך רענן אמר באותו ערב? אם תשב ביציע, לא תקלע לסל. נכון. תזרוק אחד ועוד אחד, תצא, תכיר אנשים, ותזרוק, בסוף אתה תקלע לסל. לגמרי, אני חושבת שגם אם אני אוסיף לזה, בסוף כשאתה עומד בצומת ואתה צריך להחליט מה אתה עושה. אפילו בדברים כיפים, בצניחה חופשית וכאלה, שזה נגיד משהו שלי היה. השאלה שלי תמיד זה, על מה אני התחרתי יותר? שעשיתי או שלא עשיתי? שניסיתי או שלא ניסיתי? אז התשובה שלי בדרך כלל תהיה, שלא עשיתי. כי אני לא יודע מה יכל להיות ההשלכות של זה, או לאן זה יכל להביא אותי אם לא הייתי מנסה. אז זאת הגישה שלי. אז גם כשפחדתי בשיחה חופשית, אמרתי, אני עולה ואני עולה ראשונה. כי אם אני לא עולה ראשונה, זה לא יקרה. נכון. וזה היה לי מדהים, וזה אחת החברות שזכורות ליד היום, ועשיתי את זה לפני, 10 שנים. וואו. יותר אפילו, כן, 10 שנים. אז אני חושבת שאתה אומר לשבת מהיציע, אתה לא יכול לקרוא לסל. אם לא תעשה, אתה בכלל, בוא נגיד, אתה חייב להיכשל, ואתה חייב לנסות, ואתה חייב כל הזמן להיות בעשייה, כדי גם לדעת מה נכון לך ומה לא נכון לך, כדי גם לנסות. וגם, פשוט אם לא תעשה, זה לא יקרה, זה לא... $1,000,000 לא יפנו עלינו מהשמיים. חברים לא יפלו עלינו, הצלחה לא תיפול עלינו, הצלחה, אתה מייצר אותה, אתה לא מקבל אותה. תקשיבי, כל מי שהולך להקשיב לפרק הזה, זה בוסט של מוטיבציה. אני כאילו שזה... ברמה מטורפת, כאילו, זה משהו מטורף, כן? כי כל מה שאת אומרת זה עוד משפט ועוד משפט, וכאילו, חבר'ה, קחו ותראו את הפרק הזה 20 פעם, 1,000,000 פעם, כאילו, זה יותר טוב מכל ספר, עכשיו שתבינו, כאילו, את יותר צעירה ממני, ואני יושב ולומד ממך. אני כבר אדומה, אז לא רואים שאני מסמיקה. הכל טוב, זה כל אורח ואורחת שלי עוברים את הדבר הזה. אבל אני שמחה, בסוף אני חושבת שכל מה שלמדתי זה באמת בדם יזע ודמעות. כאילו פעם הדודה שלי אמרה לי, לא, את חכמה והכל הולך לך, אמרתי כזה, לא. בסוף כאילו, על כל דבר שעשיתי נלחמתי קשה. הגעתי לאקסטי, אחרי 1.5 שנה של חיפוש עבודה, של לא להרוויח כסף, של לעשות הרבה דברים מדהימים אחרים, שחושבת שבסוף גם הובילו אותי למקום הזה, כאילו לא הייתי מגיעה לאקסטי כזאת בשלה ומוכנה ומתאימה, אילולא 1.5 שנה הזאת. אז בסוף הדרך הייתה נכונה ורצויה, אבל זה הייתה... אתה יודעת מה שהכי סקרן אותי? ששאלתי אותך, ושאלתי אותך גם עכשיו, שאמרת שאת רק 0.5 שנה באקסטי. ואמרתי, וואו, היא 0.5 שנה באקסטי, וכבר נתנו לה לעמוד על הבמה. כאילו... אני בטוח שיש שם עוד אחרים שהם יותר ותיקים, אולי המייסדים או... כן. יש לזה הרבה סיבות, זה לא רק כי אני קפצתי למים, אבל זה, הבוס שלי אמר לי, זאת באמת קפיצה טובה למים שתהיה לך, כאילו, באמת אם אני שמתי לי למטרה השנה באמת להיות יותר על המפה עם אקסטי, אז צריך את הפעם הראשונה עכשיו, לא יודעת אם שמת לב, אני היחידה שהייתה עם מחברת. הייתי עם איזשהו פתק ביד. היה לי, לא פתק, היה לי פולדר כזה. פולדר כזה. נכון. עם תשובות לכל השאלות שהתכוננתי מראש, ותשובות לשאלות שאולי יהיו וכאלה, כי זה גם באמת הייתה הפעם הראשונה שלי. גם התכוננתי לזה לפני, ישבתי על זה גם עם המנהלים שלי, וכאילו, ובסוף אני באה לייצג משהו, אז אני רוצה לדעת שאני aligned. ראו שאת מחזיקה את הפולדר, כן. זה היה נראה טבעי, כי דיברת, ראו, התשובות שלך היו ראותות על כל שאלה. נכון, אבל בסוף את אומרת, 0.5 שנה שם ועלית, אז עליתי, אבל זה לא היה בביטחון מלא. זה מה שאני אומרת. כאילו, זה היה... הייתי עוד צריכה את החפצי עזר שלי כדי להרגיש בנוח. כי באמת אני רק 0.5 שנה שם, אני לא רוצה להתיימר להיות
משהו שאני לא, או לדבר על משהו שלאו דווקא אני חוויתי אותו, ולכן השתלתי כאילו לשים לעצמי כרית כמה שיותר נוחה כשאני שם. ועדיין תעלו על הבמה, פשוט. בדיוק, והנה, ועליתי על הבמה. למרות שאני חצי שנה שם, למרות שיש לי, אגב, זה מצחיק, אני מבינה מאוד חברותי ומאוד ורבלי, יש לי חרדת קהל, אני נהייתי אדומה, אני נלחצת, אני מגמגמת, אני מדברת עוד יותר מהר, כאילו, והדרך שלי להתמודד עם זה, פשוט לעלות על הבמה. כי אם אני לא אעלה כמה וכמה וכמה פעמים על הבמה, אני לא אתרגל לזה. זה ממש, אני אוהב מצלמות, אני אוהב לדבר, אני מאוד ורבלי, עדיין אם אני עכשיו רק אעמוד מול מצלמה, זו הסיבה שאני עושה פודקאסט, כן? כן. אני אתחיל לדבר מהר, אני אתחיל לגמגם. בדיוק, כי זה... אבל אגב, זה חוזר כל הזמן לכל מה שאנחנו מדברים עליו, זה שריר. הכל בחיים זה שריר. כמו שנטוורק, לא לכולם זה בא בקלות לשבת ולדבר עם בן אדם, ויש אנשים שיותר קל להם לעמוד מול קהל, אז תעשה את זה בפעמים הראשונות, וזה מסוג הדברים שרק יכול שאתה עושה יותר, אתה יכול לעשות אותם ביותר קלות. כמו אימון. תרגיל שאני הייתי עושה, כאילו הייתי מלכה אנשים לעשות בקבוצות נטוורק שהייתי מארגן, הייתי אומר להם ככה, לכל אחד יש 3 דקות. 60 שניות תציג את עצמך. ואת רואה שב-60 שניות הם באמת כולם במתח, והם חייבים שהספיץ יצא מדויק, ווואו, וואו, ואת מתרגשת. ואני אומר, אוקיי, עכשיו 120 שניות, הקהל שואל אותך שאלות, אתה עונה. כשמישהו שואל אותך שאלות ואתה עונה, התשובות יוצאות יותר אותנטיות. נכון, כי אתה פחות מוכן. אבל זה יוצא גם, אני עצמי, כאילו... כן. כאילו, אם עכשיו הייתי יושב איתך ואומר לך, בואי תעמדי פה מול המצלמה ותציגי את עצמך. וואי וואי. וזה הסיבה שאנחנו עושים את הפודקאסט, אנחנו עושים את הרעיון, אנחנו מדברים, אין לי שאלות מוכנות, אני אפילו לא יודע מה אני הולך להגיד, מה הדבר הבא. כן. ולא יודעת שאני הולך להגיד את זה, כאילו, נכון. אבל בסוף, תעמדו מול קהל. נכון. ואל תתכננו ספיץ' כזה או ספיץ' אחר, לאט לאט זה נבנה. נכון. וקיבלת את זה, כאילו, איך היה באמת התחושה הזאת של לעמוד? באותו רגע הרגשתי פשוט מאוד בתוך זה, כאילו נורא לא רציתי להסיט את תשומת לב שלי ולהתעסק בדברים אחרים, ואגב, בדיעבד גם התחלתי להיות חולה שם, וכשדיברתי איתך כל יום אחרי כבר הייתי כאילו עם שפעת קשה ו-38 חום. לא, הנה, אתה כבר בסדר, עברנו שבועיים כמעט מאז. אבל אז הייתי בזון, מה שנקרא, אבל אחר כך זה הפידבקים והתגובות, ואנשים שפנו אליי, וגם בלינקדין, ופתאום מישהי שניגשה אליי, זה מישהי שהיום אנחנו מסתכלים עליה כאופציה להשקעה, וכאילו, אתה יודע, זה פתאום אתה כזה מרגיש את הריקושטים, ואז אתה אומר, וואלה, כאילו, זה היה שווה את זה. כאילו, האימפקט שם, כאילו, ומהר, שזה גם כיף בדברים האלה, אם נופר, לקח לי 1.5 שנה שיהיה אימפקט במרכאות. פה זה היה אימפקט מיידי, כי זה באותו רגע, אתה ממש מכיר אנשים, אתה פייס טו פייס, הvalue בא באותו רגע. זה היה לי כיף. להגיד לך שיהיה לי קל לעשות את זה פעם באה שוב? לא, אבל להגיד לך שאני לא אעשה את זה שוב? לא. את ברור שאתה תעשי את זה. בדיוק. את תעשי את זה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. נכון. אני לפני 2 שנתיים עשיתי סדנת סטנדאפ אצל אורי ברויר. וואלה. כן, עשיתי את זה במטרה לעשות את הסדנה, רציתי לתת לעצמי מתנה. כן. זה מה שעשיתי. ולא הכנתי קטע למפגש האחרון, הוא אמר לכולם להכין קטע. ישבנו באיפשהו שם, ליד לבונטין, באיזשהו כזה מקום כזה, עם במה. אבל אז אני יושב שם, ואני רואה את כולם מולי, ואני אומר, כאילו, זה הסיבה שלי, בגלל נרשמתי לסדנה. עליתי. כן. מה שיוצא אני מרוצה, אבל עליתי. נכון. בסוף, אם לא ננסה, בדיוק. פשוט לא נדע. בדיוק. או, היה לי ממש ממש כיף. גם לי. אם את יוצאת מכאן. וואו. כאילו לפעמים זה נחמד לראות איך בן אדם רואה אותך מהצד השני. אז קצת את זה. אני חושבת שגם נגעת כאילו, אפילו עצם העובדה שפנית עליי בגלל הדברים שבסוף זה הדברים שאני חושבת שהכי מאפיינים אותי, אז זה לגמרי נגע לי בנקודות. ואני חושבת שאם נסכם גם את מה שאמרנו, אומץ וביטחון ולהמשיך לעשות את מה שאני עושה, כי כנראה שזה בסדר. כן, הרבה תרגיל אומץ, כי לפנות בפניות קרות, זה כמו שעומדים כל רגע, כל פעם מחדש עומדים על שפת הבריכה, לפני שקופצים למים, וצריך רגע... לגמרי. אם רגע אני אסגור את הפניות הקרות, אני אגיד שכשהתחלתי עם הבן זוג שלי, כתבתי לו היי, והכי כאילו התחלתי איתו בעולם, במשפט, הכי, עכשיו הוא לא מכיר אותי, הוא לא יודע מי אני, אפילו לא ידעתי שאנחנו כאילו מאותו אזור, ושיש לנו חברים שותפים, כלום, כאילו הכי כתבתי לו בזה,
והנה היום אנחנו נשואים וגרים ביחד וזה, אז אתה אומר, גם פנייה קרה, בסוף יכולה להוביל כאילו... לחתונה. לחתונה. כזה. עד כדי כך. כן. היה לי ממש ממש כיף. היה לי ממש כיף, תודה רבה שהזמנת אותי. תודה שהתארחת אצלנו. ותודה שאת כאילו, תקשיבו, הווייבים פה מטורפים, ואתם חייבים לראות את הפרק הזה עוד פעם ועוד פעם. זה ישודר במוצ"ש, ויהיו פה הרבה ספוילרים, אבל וואי, ממש תודה, היה ממש כיף. תודה רבה, ושיהיה שבוע טוב אם זה במוצ"ש. נכון, שבוע טוב אם זה במוצ"ש. איזה כיף.